אני רוצה לדבר איתכם על נקודה כואבת. לצערנו, ישנם מעסיקים שמכניסים לחוזה העבודה סעיפים שאינם עומדים במבחן החוק. אנו נתקלים במקרים של סעיפים כמו איסור על פנייה לבית הדין במקרה של הפרת זכויות על ידי המעסיק, או איסור על התאגדות באיגוד מקצועי. אמנם, במבחן בית המשפט, העובדים כן מוגנים מפני סעיפים כאלו, אבל זה לא אומר שהתחושה בארגון והאווירה הכללית תהיינה נעימות במקרה של סכסוך עם מעביד על רקע כזה. ככלל, יש לשקול אם כדאי להתחיל עבודה במקום שכבר בשלב החוזה משלב סעיפים שאינם חוקיים. תחשבו טוב אם זה שווה את זה.